בסוף היא תהיה עיר שלו. זה מעשה מאוד גדול שבכלל לא ידוע, לא יודעים על זה, לא מדברים על זה. 1967 אני הייתי אחות בריאות הציבור שעבדתי בקריית יובל. ילדתי ב-20 לאפריל את בני השלישי. אני הייתי בחופשת לידה ב-6 ליוני. במשך היום התחילה הפגזה, הודיעו שצריך לרדת למקלט, וירדתי עם 3 הילדים למטה למקלט, והיינו במקלט. ואבי התחיל לפקוד אותנו מדי יום, להביא לי חלב ולחם ודברים כאלה מנקודות חלוקה שהיו, כי לא כל החנויות היו פתוחות. שקים שלמים של ממתקים לילדים כדי שיהיה להם מה לעשות, והיו 8 ילדים במקלט. היינו 6 משפחות והיו 8 ילדים במקלט. ביום שבת, 3 ימים אחרי כיבוש ירושלים, אנחנו עדיין היינו במקלט. אנחנו יושבים במקלט, נפתח את הדלת ומופיע אבא שלי. אז היה די רגיל שאבא בא אלינו כדי לראות את הילדים ולהביא מצרכים, והוא לבש את המדים של המשטרה האזרחית של חברי ותיקי הגנה. מתחיל להיפרד מהאנשים, ללחוץ לכל אחד את היד, לנשק את הילדים, לחבק אותי, והוא נורא נרגש, ואני אומרת לו, מה קרה? הוא אומר, לא קרה כלום. אבל הוא היה נרגש עד מאוד. עוד פעם לחץ לכולם את היד, נפרד מהאנשים, חיבק אותי ואת הילדים עוד פעם, והלך. ואז אני משאירה את כולם כאן, ואני רצה למעלה, לדירה, ואני מצלצלת לאימא. ואני שואלת את אימא, תגידי לי, אימא, מה קורה עם אבא? אז היא אומרת, אני לא יודעת, הזקן הזה פתאום התחרפן, והוא הלך, הוא לא אמר לי לאן הוא הולך, ושהתחלתי לשאול אותו, הוא לא רצה להגיד שום דבר. למחרת בבוקר, אבא בא, והוא סיפר שטדי קולק קרא לקבלנים, עוד מעט חג השבועות, בני ישראל ירצו לבוא לעלייה לרגל כמו שהיה פעם, וצריך לנקות את השטח. רוצים שאזרחים יעשו את זה ולא הצבא. שזה לא תהיה פעולה של הצבא, ושמי למוצא שבת הם עבדו עד 3 לפנות בוקר, והם הרסו את כל השכונה שהייתה שם ליד הכותל, שכונת המוגרבים. היו שם בשכונת המוגרבים 135 בתים, והם הרסו את הכל. הוא גם סיפר שבתי שימוש היו בנויים שקיר אחד של הכותל היווה קיר של בתי שימוש ציבוריים. את השירותים על יד הכותל הם עשו את זה בעבודת ידיים, כדי חס וחלילה לא לפצוע את הכותל. הייתה להם כאילו מפה שצוירה ביד, והיו שמה גבולות עד איפה מותר להם להרוס. ושהם רצו להמשיך להרוס בשכונה, אבל אמרו להם, הגבול הוא כאן, לא להרוס יותר. הוא ממש בחש, הוא סיפר, הוא היה נורא נורא נרגש, והוא אמר, תארי לך, אני נגעתי בכותל. הוא סיפר שאחר כך הם הרימו כוס יין ובחו. הוא אומר שכל העבודה הייתה, הם הרגישו כאילו שזה משהו שלא מדרך הטבע רובץ עליהם. הם עבדו תוך התרגשות נוראה, ושקראו לעצמם מסדר הכותל. כמה אבא היה גאה בכל בית שהוא בנה. ופתאום הוא בא באושר גדול, והוא מאושר על זה שהוא הרס בתים. זה היה משהו לא יאומן אצלו. אבל הוא היה ממוקד במטרה, הוא היה ציוני גדול, והיה אכפת לו מירושלים. הוא הרגיש שהוא עושה שליחות גדולה מאוד לעם ישראל. שהוא עושה משהו שזה מעבר למה שאדם רגיל עושה.